אתה מתחיל מכאן, מיישר את הברך חזק, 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 בדיוק, עוזב את המשיכה של הידיים, אבל שומר את הרגל באותו מקום. יופי, נושם, נשימה עמוקה. מעולה. תתפוס עוד פעם את הזה, מושך אליך, ברך ישרה, חזק, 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 שומר אותה שם, ועוזב. נכון. ועכשיו אתה עושה סשן של פוינט פלקס, פוינט פלקס, בלי לכופף את הברך. ולשמור את הרגל באותו מקום. מעולה, אז אחרי 10 חזרות כאלו, אתה חוזר, מחזיר את הידיים, נכון? אינטרנל אקסטרנל רוטיישן בירך, כשאתה שומר בדיוק את הרגל באותה זווית. מעולה. עכשיו אתה מכופף את הברך לבטן, מיישר ומנסה להשאיר את הברך במקום. זו השאיפה. מכופף לאט, מכופף ומיישר לאט, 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 לסחוט את הירך, בדיוק. ולנשום. מכופף, להכניס אוויר, אתה יכול אפילו לעשות את הנשימות ווימוף פה, ואז להוציא. בדיוק. אז גם, בערך עושים בין 5-8 חזרות כאלו. ומפה אתה נותן לרגל ברך ישרה, ברך ישרה, עדיין עליך, ומזיז אותה הצידה לכיוון האוזן, ומושך כל הזמן ברך ישרה, שומר ברך ישרה כל הזמן, ממש ישרה, עוד, עוד, נכון. עכשיו אתה נותן לכל האגן והגוף ליפול לכיוון הרגל, מחזיר את האגן למקום, אבל את הרגל מנסה להשאיר כמה שיותר נמוך. נכון, נשים לב שאתה לא מפצה מפה. אז אתה עושה גם 3-4 חזרות כאלו, ואז חוזר לאמצע. נכון, ואז לצד שני, שזה בכלל... 3-4 חזרות שמה, זאת אומרת, לוקח את הרגל לרצפה, מחזיר את האגן. נכון, רגל לרצפה, מחזיר את האגן, בדיוק. ואז מותח עוד אליך לאוזן. וחוזר דרך האמצע כמה שאתה יכול, yes, ואז באלכסון, שזה מתיחה עצבית, אגן לא עולה מהרצפה. אשכרה. פה. אתה כל הזמן רוצה לנסות לדחוף, בדיוק, רגל ישרה, לדחוף את האגן חזרה לתוך הרצפה. וגם כאן אתה טיפה מרים את האגן, ודוחף חזרה, משאיר את כף הרגל בערך באותו מקום. נותן לכף הרגל ליפול, נכון? ואז מחזיר מפה. כן, בדיוק. יש, אין לי מושג איך אני אעביר לך את הסרטון הארוך הזה. יש, אוקיי, מחזיר לאמצע. מושך אליך. ויוצר נדנדה וקם לישיבה. לא, ישיבה, ישיבה, ישיבה. שלמה. כן, כשהרגל באוויר. בוא נעשה את זה עוד פעם על הגב. נדנדה, קם כשהרגל באוויר. נכון. להחזיק אותה אגב ישר. מעולה, מחזיק את הרגל כמה שיותר גבוה. ועכשיו אתה מוריד את הידיים ומנסה להשאיר את הרגל בגובה הזה ל-10, 9, 8, 7, להסתקף עם הגב, 5, 4, 3, לא ללכת אחורה, 2, 1.